הצב הסודני, שייך לקבוצה של הצבים, כמובן שהם שייכים למחלקת הזוחלים. למעשה, במחלקת הזוחלים יש לנו ארבעה קבוצות עיקריים, שזה נחשים, לטאות, צבים ותנינים. אז הצב יבשה הסודני שייך לקבוצה של צבי היבשה שבצבים. הוא נחשב לאחד ממיני הצבים הגדולים בעולם. הגדול ביותר בעולם זה הצב של הגלפגוס, אז הוא לא מגיע לממדים האלה, אבל הוא בהחלט יכול להגיע למשקל של קרוב ל-80 קילו. אפילו קרוב ל-100 קילו. צב מאוד מאוד גדול וכבד. אפשר לראות את הלוחות הגדולים שיש לו על הגב. בעצם כל השריון שלו משמש להגנה, אבל לא רק. אתם יכולים לראות, הרי מה הוא עושה בשעת סכנה? הוא נכנס לתוך השריון. אבל אולי זה האזור החשוף, זה האזור הזה. הוא נקרא צב יבשה סודני כי הוא מגיע מסודן, אבל יש כאלה שמכנים אותו צב יבשה דורבני. למה דורבני? בגלל שיש לו דורבנות, יש לו דמוי קוצים בחלק הקדמי של הרגליים. כמו שאתם רואים, יש לו ממש קסקסים מאוד מאוד חזקים, קשים ומשוריינים. ממש לוחות עצם. וזה הגנה נוספת שיש לו על הרגליים הקדמיות מעבר לשריון שמגן לו על כל הגוף. כמו כמעט כל מיני צבי היבשה, הוא צמחוני לגמרי, הוא אוכל את כל סוגי הצמחים והעשבים. הוא גם אוהב לאכול צורה של כלבים. זה כבר עניין אישי שלו, אני לא יודע מה הסיפור הזה עם מצורת כלבים, אבל זה מה שהוא אוהבים לאכול גם. אבל בעיקר צמחים, פרחים, עלים, ירקות, פירות. כמובן שהנקבה, כמו אצל כל מיני הצבים, חופרת גומחה באדמה, מטילה בתוכה את הביצים ומכסה אותם. הצבים שבוקעים ברשות עצמם, כמובן שרובם לא שורדים, כי הקטנים האלה, בעלי הרישיון הרך בתחילת דרכם, מאוד מאוד פגיעים לטרופים. אחד המיתוסים השקריים שאנשים מאמינים בהם זה שלפי מספר הקוביות אפשר לדעת את גיל הצב. שטויות במיץ קוקוס, כל הצבים נולדים עם אותו מספר קוביות. הדבר היחיד שמשתנה בזמן הגדילה זה הגודל של הקוביות. מה שכן, יש דבר שנקרא קווי גדילה. אם אנחנו נסתכל על הקוביות מקרוב, אפשר לראות שעל כל קובייה יש ממש פסים. כמו טובעות כאלה שעוטפות את הקובייה, זה בעצם קווי גדילה. אז יש אומרים שאם סופרים את הקווים האלה, אז אפשר לדעת בכמה הצב. גם זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי זה נכון שזה קווי גדילה, אבל אצל כל צב, הקווים גדלים בקצב שונה. זה הכל תלוי בתנאים שהיו לו, כמה שמש הוא קיבל, כמה קלציום הוא קיבל, איזה מזון הוא אכל. אז יכול להיות צב בין חצי שנה עם 6 קווים לצורך הדוגמה, ויכול להיות צב בין חצי שנה עם 2 קווים. וזה ממש ממש לא קשור, זה קשור לתנאים שהיו לצב. הצב הזה יכול להיות בין 15, הוא גם יכול להיות בין 25. אפילו אני לא יודע בדיוק את הגיל המדויק שלו. מה שכן אני יכול להגיד לכם, שהוא יגדל בערך פי 4 מהגודל הזה שאנחנו רואים עכשיו. כבר עכשיו זה כבד מאוד וגדול מאוד. אז אנחנו נמשיך אל הבעל חיים הבא שלנו. תעשה להם שלום. שלום.